זערירה החריפאי, זערירה בביצוע קולוסלי של טנגו קולוסלי. לפני 30 שנה בדיוק, בשנת 1954, הציג התיאטרון הקאמרי מחזה שהיכה הדים גם בגלל האספקט החברתי שלו. זה היה כמובן המחזה קזבלן, פרייתו של יגאל מוסינזון, בבימויו של שמואל בונים. בתפקיד הראשי הופיע אז יוסי ידין. אנחנו נשמע את הקטע מתוך המחזה, ולשם כך אני קורא ליוסי ידין. אז תעשרו אותי. אז תשימו אותי בקלבוש. אבל תפסיקו להביט בי בעיניים האלה שעושים לי חם בראש. הראש שלי מתפוצץ כמו בלון. אתם החברים שלי, החברים הטובים שלי, מה שהיינו יחד בחפירות באיבדיס, מה שבנינו ביחד מולדת חדשה. זה מצחיק, מה? מצחיק לשמוע משוורץ המרוקני מקזה שהוא בלה מולדת חדשה. כל החברים האלה הטובים שלי מאז המלחמה, מישהו הזמין אותי פעם לבית שלו, לשתות תה, למשפחה שלו, למקום שמנגנים תקליטים על הפטיפון, עם האמא הטובה והמצוחצחת והנקייה שמביאה כוס תה, כוס תה על המפה הלבנה? מישהו הזמין אותי? אף אחד לא הזמין אותי. קזבלן מת. פיני. למה? מפני שקזבלן היה טוב כדי לקחת בונגלו ולפוצץ גדר של טייל. אבל קזבלן לא טוב בשביל לשתות תה עם החברים שלו. קזבלן היה טוב בשביל להוציא פצועים. אבל קזבלן לא טוב בשביל המשפחה של החברים שלו. קזבלן מת. לא במלחמה. שם הוא היה חי. אבל עכשיו הוא מת. מת. כמו כלב. מאז שנגמרה המלחמה, מאז שנגמרה המלחמה, אני שותק את זה כל הזמן. אני מוכרח לצעוק. אני מוכרח לצעוק. בשקט. לצעוק. מה שהבן אדם מרגיש בלב, זה שום דבר? זה לא חשוב? אתם יודעים מה זה מרוקאים? הייתם פעם מרוקנים? יוסי ידין. קזבלן היה שלאגר גדול, כפי שידוע, והיינו הרבה בדרכים. לילה אחד נסענו לחיפה ביום גשם. אני נסעתי עם המכונית שלי וכל הצוות, כל השחקנים היו בתוך המכונית שלי. היינו שישה. בדרכנו לחיפה עמד חייל וביקש טרמפ, והיה גשם שוטף. עצרתי והכנסתי אותו כשביעי לתוך המכונית. התחלנו לנסוע לכיוון חיפה. פה היה בחור מיוצאי צפון אפריקה, מרוקאי. עוד אנחנו נוסעים, מאחורינו שוטר על אופנוע עם סירנה ועוצר. יוצא אליי ושואל אותי, תסלח לי, יש לך רשות לקחת שבעה אנשים? אמרתי לו, אין לי. לקחתי חייל משום שהניירות בבקשה. אני מוציא את הניירות. אני יוצא החוצה להסביר לו, תראה, גשם, חייל. אומר, זה לא מעניין אותי שום דבר. בינתיים יוצא החייל. ואומר לו, שמע, אתה יודע מי זה? זה קזבלן. לא מעניין אותי שום דבר. אפילו אם זה היה בן גוריון. את הדוח הוא מקבל. אוקיי, כתב את הדוח, נותן לי אותו. ואני אומר לו, תשמע, את הדוח כבר קיבלתי. החייל הזה נמצא על הכביש. גשם שוטף. תרשה לי לקחת אותו עד חיפה? אומר, בבקשה, תפדל. אני אומר לו, תשמע, אבל מה יהיה? אם שוטר אחר יבוא וייתן לי עוד פעם רפורט. אומר, אתה יודע מה? אני נוסע לפניך. אחריי! נוסע עם האופנוע, אנחנו מגיעים לחיפה, לאדיסון, מוריד, אומר בהצלחה, מסתלק. ניגש אליי החייל ואומר לי, תשמע חביבי, אני יודע מי אתה, אני לא רוצה שאתה תשלם את הדוח. אמרתי, מה אפשר לעשות זה? קח 10 לירות, תוקע אליי ליד.
אומר, מה, אני אקח ממך 10 לירות? כמה המשכורת שלך? אומר, לא חשוב, קח 10 לירות. אמרתי, לא אקח. אמר לו, קח, אל תדאג, מר ידין, זה לא הכסף שלי. אמרתי, של מי? אומר, בזמן שאתה דיברת עם השוטר, הוצאתי לו את זה מהכיס.